שלום לכולם. שלום, כבודו. איך עברה לכם השבת? תודה, כבודו. ברוך השם. קדימה, בואו נתחיל. אני מבקש מהתביעה לעמוד. כן. בבקשה, שם? יהודה, כבודו. כן, יהודה, מה בפיך? ככה, אני ניקשתי עשבים בחצר הבית שלי, ופתאום אני הרגשתי נשיכה בשוק של הרגל. מיד נפלתי, לא יכולתי לעמוד על הרגליים. השם ישמור, מה נשך אותך? נחש, נחש הקיש אותי. נחש ארסי, נחש מסוכן? אני מניח שכן, אני אחרי כמה דקות הרגשתי מאופל, ראיתי הכל מטושטש. בואי בואי בואי, מה עשית? את האמת שאני לא כל כך זוכר, מסתבר שאיבדתי את ההכרה, ושכן שלי לקח אותי לבית החולים. קודם כל, רפואה שלמה. תודה רבה, אנחנו אחרי. אני רואה שהצליחו להציל אותך בחסדי השם. הודו לשם כי טוב, שבועיים הייתי בבית חולים. שבועיים? זה לא קצת מוגזם להקשה? מה קרה? לא, זה לא נגמר בדיוק בהקשה, כי בבדיקות הכלליות שעשו לי אחר כך, גילו לי גידול בכליה. אני מצטער לשמוע. תודה. הם רצו לקרות לי את הכליה, אבל הגידול נעלם ממש שבוע אחרי. איך נעלם? הארס של הנחש חיסל את הגידול. ברוך השם. אם כן, מה התביעה? מה? אני תובע אותו על כל הנזקים. אני שבועיים לא הייתי בעבודה. הוצאות עורך דין, עוגמת נפש. כבודו, הקיש אותי נחש. הבנתי. עוד משהו? הנה, יש לי פה, אם אני מרשה לי, יש לי פה הוצאות קבלות. הוצאות בית חולים, תלושי שכר, כל מה שצריך. בסדר? כן, בסדר גמור. תודה רבה. תודה, כבודו. הנתבע, בבקשה. כן. שם בבקשה. שלומי. כן, שלומי. מה יש לך לומר? לא הרבה, כבודו. אני לוחד נחשים, ואני מודה בעובדות. הנחש ברח לי מהסק. לא סגרתי אותו טוב. אז כמו שאמרת, אתה בעצם מודה בעובדות. כן, אבל אני לא חושב שאני צריך לשלם לו. כי אני יודע שהיה לו בלגן והכל, ואני מצטער על כל הבלגן שקרה לו, אבל אני לא צריך לשלם לו על זה. טוב, אתה חוסך לי הרבה זמן, את הסיבות למה אתה לא צריך לשלם, אנחנו נשמע מהפרקליט. בסדר גמור, אתה יכול לשבת? כן.